זה לא סוד שהמצב של הרגשת הביטחון האישי במרחב הציבורי בחיפה נפגע, נפגע מאוד בקדנציה הזו של קליש. אנחנו מדברים על זה שלא רק שאין לנו שיטור משולב, לא הצלחנו להשיג שיטור עירוני לעיר, יש פחות ניידות שמסתובבות במרחב הציבורי, מה כן יש לנו? יש לנו יותר אירועי ירי, יותר הצתה של בתי עסקים, יותר התפרצויות. רק השבוע, ביום שבת, אישה הייתה קורבה לניסיון למעשה מגונה של אדם שעקב אחריה בשכונת קבביר. נפגשתי היום עם צביקה פוגל, הוא מונה להיות יושב ראש הוועדה לביטחון לאומי בכנסת ישראל, וביקשתי ממנו לפעול גם מול שר לביטחון לאומי, לדאוג ולתקצב שיטור עירוני לחיפה. לא הגיוני שהעיר השלישית בגודלה תתנהל. כאחרונת הערים הנחשלות במצ... בכל מה שקשור לביטחון אישי. אנחנו מצפים לתקצוב לשיטור עירוני, כשאנחנו במועצת העיר נדאג לתקצב את המצ'ינג לכך. אנחנו צריכים יותר סיור, יותר ניידות, יותר נוכחות של שוטרים במרחב הציבורי, יותר מצלמות, כדי שבסוף, כשעסק חדש נפתח בשוק תלפיות, אנחנו לא נגלה אירוע ירי יום למחרת רק כי מישהו רוצה לגבות ממנו דמי חסות. הדרך לעשות את זה זה בשיתוף פעולה של הרשות המקומית עם משטרת ישראל.